שר לביטחון לאומי, יו"ר עוצמה יהודית, חבר הכנסת איתמר בן גביר. ערב טוב, אילן. תודה שאתה בא לפטריוטים. תראה, הייתה סערה גדולה היום בעקבות הדיון, ויש פה שני מישורים. אחד זה באמת המשפחות השכולות, שמאוד ביקשו מכם לעזוב את הנושא האירוע הזה. עכשיו, בכל זאת, לא השכולות, סליחה, חלילה. שסגולה לאריכות ימים. אמן. שהמשפחות של החטופים, שביקשו שלא תעשו את הדיון, ואחרי זה כאירוע פבלובי, ההתקפה עליכם בתקשורת. ינון, אני אמרתי למשפחות החטופים שאנחנו מתייחסים אליהם כאל משפחות שלנו. היקירים שלהם זה היקירים שלנו, התינוקות, הילדים, הנשים. דווקא בגלל זה חייבים לעשות את הדיון הזה, וחייבים לעשות את הדיון הזה עכשיו, וחייבים להעביר את החוק הזה עכשיו. כי צריך להכאיב לחמאס. כי כדי לקבל את החטופים, כדי לקבל כל הישג, צריך להכאיב את החמאס לחמאס. יותר מדי שנים חיינו כאן בקונספציה, סולחות, עודנות, אולי נדבר עם החמאס, אולי לא נדבר, אבל לא נעשה להם כלום. זה לא עובד ככה. לא, אבל מה כדי... כשאתה אומר להכאיב לחמאס, למה אתה מתכוון? מה יעזור שעכשיו עושים את הדיון הזה באירוע שבו אנחנו נמצאים שרוצים לשחרר את החטופים? אני רוצה מוות למחבלים. אני רוצה את האפשרות לערוף ראש אחרי ראש. ראש אחרי ראש של הנוח'בה, שכל המחבלים הרוצחים האלה. ואני חושב שא', זה יביא צדק היסטורי, ב', זה יכול לקרב עסקה, וג', זה יכול למנוע את האירוע, את השביעי לעשירי של הפעם הבאה. אין לנו, אין למדינת ישראל... איך עכשיו זה מקרב עסקה? זה מקרב עסקה, כי אם החמאס יודע שיש לו מה להפסיד, אם החמאס יודע שאתה מדבר איתו חמאסית, שאתה מדבר איתו מזרח תיכונית, לא שאתה מדבר איתו בפוצי, מוצי, אלא שאתה אומר, יש לי כלי כזה, יש לי כלי שאני יכול לעשות. תשמע, אני מכיר את כל הקונספציות הישנות, אתה יודע, בוא נכיל אותם, בוא נדבר איתם, בוא... לא, יהיה לך כלים כאלה? זה יכול להגביר את היכולת... אבל אומרות לך משפחות החטופים, תשמע, בוא, אנחנו מתחננות, אל תעשה את זה עכשיו, כי הן פוחדות, מבחינתן, שדיון כזה יכול לעורר, לא שהם לא עשו את זה כבר קודם, כבר הוציאו שתיים להורג, רצחו שתי חטופות, אבל זה יכול לגרור הוצאות להורג של היקירים שלנו. קודם כל, אמרת את התשובה הכי נכונה, הם רצחו עוד לפני את נועה מרציאנו, זיכרונה לברכה, הם רצחו עוד לפני, הם רצחו 1400 עוד לפני דיון כזה, הם לא צריכים הצדקות, החמאס לא צריך הצדקה כדי לרצוח וכדי להוציא להורג. אבל תראה, הייתה לי אתמול התלבטות מאוד גדולה עם צביקה פוגל. לא אכחד מכם, ישבנו והתלבטנו וידענו שיהיו תמונות קשות. ואמרנו אחד לשני, אנחנו מנהיגים. ואנחנו, יש לנו אחריות לכלל ישראל. ויש לנו אחריות גם לחטופים וגם לחס ושלום שלא יקרו עוד מקרים כאלה. עכשיו, שמוות למחבלים זה צו השעה, אם יש לנו את החוק הזה... האם היית יכול, היית מוציא אותם היום להורג? כן, כן. היום. כן, נו, אחד אחרי השני. אחד אחרי השני. תגידו בקהל, מי מסכים איתו? מי לא מסכים איתו? הרוב לא יודעים אם מסכימים או לא מסכימים. אוקיי. אבל מחאו כפיים. אחד בסדר. טוב, תגיד, מה אתה אומר על ההתנהלות של הקבינט בימים אלו? קודם כל, לפני הכל, אני מאוד מוטרד, כי מדברים עכשיו על איזושהי עסקה, אני אגב לא אוהב את המילה עסקה בהקשרם של חטופים, ואני מוטרד ששוב ממדרים אותנו, ושוב לא מספרים לנו את האמת, ושוב דוחקים אותנו לצד, והשמועות שמגיעות זה, שעוד פעם, מדינת ישראל הולכת להיות, לא רוצה להגיד יותר מפריירית, אלא לעשות עוד פעם טעות מאוד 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 גדולה, בסגנון שנעשה בעסקת שליט, אתם זוכרים, שחררנו אמנם את גלעד שליט, הוצאנו את סינואר וחבריו, והבאנו על עצמנו את הצרה הזאת. אבל יש דבר נוסף, וזה הקונספציה של הקבינט מלחמה. ואתה יודע מה, אני לא מדבר איתך על מה שאמרתי על כל השנים האחרונות, על מה שקורה עכשיו. דיברו על עסקה של 80, ירד ל-70, יורד ל-50, דיברו בהתחלה, לא מכניסים מזון, אחרי זה שיירות של מזון, אחרי זה אמרו דלק, לא מכניסים דלק. עכשיו דלק. אני שואל, איך אנחנו יכולים לעשות את זה? איך אתה יכול להכניס שם טיפה דלק שאתה לא יודע, אין לך צלב אדום על התינוקות, על הילדים, על הנשים? זה טמטום, זה הזיה. ואני, לצערי, גנץ ואיזנקוט גוררים את הקבינט הזה למחוזות לא. כן, אבל איתמר, א', זה נכון מה שאתה אומר, שיש פה איזה סוג של הידרדרות באמצעים שמכניסים, אבל מצד שני, נלחמים וקוטשים אותם.
אני אומר שוב, אתה לא היית פה שאמר לי מישהו היום, אנחנו משמידים את חמאס, אנחנו קודשים אותם ומשמידים אותם, הורגים מחבלים, מפוצצים להם פירים, אתה רואה את התמונות מהפירים, זה שכונות שלמות, מחריבים את העיר, אנחנו, צהל, זה מאפשר לצהל. רגע, ויש גם התעלמות איתמר ממשהו מאוד ברור, ואומרים אותו, בוא תתייחס לזה. זה לא שהקבינט מלחמה רוצה להכניס דלק, שמגיע הדוד הגדול מאמריקה ואומר, אתם תכניסו את זה. כן, זה מאפשר. הנשק שלנו מאפשר משם. את המשיך המלחמה. אז אני אשיב אחד-אחד. קודם כל, כן, קודשים, מרדשים, עושים עבודה מאוד מאוד טובה. אגב, איזשהו פרסום של יוסי יהושע על עניין של מקדם שבירה, שקצת פחות עושים, אני מקבל יותר ויותר תלונות של חיילים, אבל בוא, כל הכבוד לצהל, וצהל עושה עבודה גדולה. תראה, אני אגיד לך לגבי הדוד מאמריקה. צריך להגיד לו, תודה. באמת, אהבה גדולה, אבל צריך להגיד לביידן, תשמע, אתה, אם היה לך חטופים, היה לך נשים שם, היה לך ילדים, ואתה יודע שהם מתעללים בהם, אתה לא היית מכניס להם טיפת מים מינרליים. וכן, אנחנו צריכים לעמוד על שלנו, ודלק היה חייב להיות קו אדום, כי דלק זה כלי שמשמש את החמאס. אני לא קונה את זה שהדלק ילך לאונרה, וילך לשמונרה, וילך לכל מיני מקומות. למשאבות מים. כן, בוא, אנחנו יודעים בדיוק לאן הדלק הזה הולך. לא, כי אם המשאבות מים לא עובדות, אז אין מים. לא נהיית. אתה רוצה שלא יהיו מים לזאטים? בוא, אני שואל אותך. אני אגיד, הטענה, ואני לא רוצה יותר מדי לפרט, הייתה שלא בגלל המים, אלא שיכול להיות שהם יגרד להם ושיהיה כנים. ריבונו של עולם, שיהיה כנים, שיגרד, עד שאני לא יודע מה עם התינוקות שלי, שיהיו כולם שם בכנים. נקודה. נקודה, פשוט מאוד. וזו תפיסה מעוותת, וזה קבינט מלחמה שלוקח אותנו לתפיסות האלה. אני מזכיר, עזבו את כל השנים האחרונות של ההכלה, עזבו את התשעה החודשים האחרונים, שאני צועק, בואו נעשה סיכולים ממוקדים כל לילה בעזה. הם מסתכלים עליי כאילו נפלתי מהירח. בואו ניכנס בהם, לא נעשה משמר לאומי, אומרים הפלנגות של בן גביר. בואו נחלק נשקים, אומרים מהו הזוי, רצחו נשים. בואו נעשה, נפסיק את הקייטנות בבתי הסוהר, קוראים לי שר הפיתות. עזבו את כל הדברים האלה. היום יש הזדמנות לתקן, אנחנו חייבים לתקן. תגיד, אתה מרגיש שאתה בקבינט סוג של תפורה של קבינט המלחמה? בקבינט אני לא מרגיש טוב. אני לא מרגיש טוב, כי אנחנו באים, מקבלים את העדכונים, בסדר, קצת מדברים. אני לא רואה שיש השפעה. יש דברים אחרים שאני כן מרגיש. אני מיום, יום, יום, יום עובר, פתחנו 800 כיתות כוננות, חילקתי 9,000 רובי סער, הקלנו בקריטריונים לכלי נשק, פשוט מספרים מדהימים, 30,000 אישורים נתנו יותר מכל השנה שעברה, ואני מרגיש שאני עושה משהו, אבל לא, אני לא אשקר, בקבינט עצמו, אני מרגיש שמביאים אותנו, יש איזה חוק שחייבים להביא אותנו ולהתקן, אני לא רואה השפעה ממשית, ואני אמרתי את זה, ראש הממשלה, זה לא יכול להיות, זה לא יכול להימשך ככה. אז, אבל אמרת קודם שזה בעיקר גנץ ואיזנקוט. אז מה, אז הם קובעים את הטון של הקבינט? כן. ושאלה נוספת, מה דעתך על הדלפות מהקבינט? קודם כל, כן. כן. גנץ ואיזנקוט קובעים את הטון. אני חושב שלרועם יש הרבה הרבה זכויות. הוא נגרר אחריהם. הוא נגרר אחריהם, כן. הוא נגרר אחרי הדברים שלהם. אני חושב שזו טעות גדולה. לגבי הדלפות מהקבינט, נורא והיום, אסור שזה יהיה, אני בעד פוליגרף, אבל שלא יחריגו לי. שלא יגידו לי יועצת משפטית לא, ומערכת ביטחון לא, כולם. כל מי שבקבינט פוליגרף. אתה מוכן להיבדק? אתה מוכן ופה להיבדק? כן, בוודאי. אבל כולם, גם היועצת. עזוב את ההמשך. אתה מוכן להיבדק? אחמד לך. תוציא, שיחשדו ביועצת. אתה מוכן גם אם לא היועצת? אני מוכן, אבל אני אומר, אני רוצה שכולם. לא, אבל אתה מוכן בלי תנאי? יש מישהו שמפחד מזה? לא, אתה מוכן בלי תנאי? אני מוכן בלי תנאי, אבל אני רוצה שגם היועצת, וגם ראש, וגם כל מי ש... תגיד, היה איזה פרסום שהיה לך ריב עם איזנקוט בתוך הקבינט, שהוא אמר לך שתוק איזה כמה פעמים? זה נכון? אני לא אתייחס לפרסומים בתוך הקבינט, אני כן יכול להגיד משהו אחד. אני מעריך את איזנקוט, הרמטכ"ל, אבל אני חושב שגישתו וגישת גנץ לא הוכיחה את עצמה. אני מזכיר לאורך כל השנים, גם סגרו כיתות כוננות, לקחו נשקים. אנשים חיו כאילו אנחנו באיזושהי תחושה, השלום נחת עלינו, וזה לא עובד כך. מסתבר שזו הייתה טעות גדולה. אני חייב לשאול לגבי נושא עונש מוות למחבלים, כי זה אחד הטיעונים.
הטיעונים אומרים שהמערכת הביטחונית אמרה לך, הם הגיעו, או מהמל"ל, או אני לא יודע ממי, ואמרו לך, איתמר זה מסוכן לחטופים. היה מישהו שהגיע לך, איתמר, ואמר, אל תנהל את הדיון הזה, כי זה מסכן את חיי החטופים? תסתכל לי בעיניים, אף אחד לא אמר את הדבר הזה. והאמת היא שגם אם היו אומרים, הייתי אומר, רבותיי, מאוד מאוד מעריך, אבל שמעתי ממכם לאורך כל השנה כל מיני אמירות שלא הוכיחו את עצמם. אני חושב שמוות למחבלים זה צו השעה, זה גם ירתיע את החמאסניקים. ובוא, אם יהיה לנו חוק כזה, הם לא היו חוטפים אנשים, לא היה משתלם לחטוף אנשים. כן, אני בעד לערוף ראש, נוח'בה אחרי נוח'בה, מחבל אחרי מחבל. זה הגיוני, זה מוסרי. אגב, בארצות הברית יש את זה, למה אנחנו כאן לא יכולים? אני אגיד לך, אני לא מצליח להבין מה ההתנגדות שלך לאיך שהדברים מתנהלים. במקום להיות בן אדם שהוא שבע רצון, שאומר, תראו, צחקו על העמדות שלי, העמדות שלי התקבלו, חבל שזה יתקבל באיחור. הרבה אנשים היום חושבים כמו שאתה חושב, חבל שהדברים יתקבלו באיחור. אתה גם עושה משהו לא הגון, כי אתה מכוון את זה לגנץ ואיזנקוט, כשראש הממשלה מנהל את הקבינט הזה, והוא גם היה בשנים האלה שגנץ ואיזנקוט עשו את הקונספציה. אז אני לא רוצה להיכנס לזה, כי אמרנו, האחריות הזאת צריכה לידון בסוף ולא עכשיו. אבל לכוון עליהם זה משהו לא הגון. הדבר השני, הרי אם יושמד החמאס, אתה הרי לא יושב בקבינט המלחמה, נניח שיושמד החמאס, הצבא מנהל את זה בצורה שהוא מנהל, כי הוא רוצה להקטין עבדות, הוא רוצה לעשות את זה בצורה מסודרת, הוא אחר כך רוצה להתפנות לצפון. אם החמאס יושמד, אז על מה הביקורת? על הדרך שבה הצבא מנהל את זה? הרי הוא משיג את אותה מטרה שאתה רוצה. קודם כל, תרשה לי לחלוק עליך, גנץ ואיזנקוט מאוד מאוד משפיעים, ואתה צודק, גם כלפי ראש הממשלה. יש לי ביקורת, מה זה סוד? זה לא סוד שמידרו אותי מכל מיני ישיבות כאלו אחרות, או חלקו עליי, ואמרו שאני לא מבין כלום בביטחון, כשאני חושב היום שמה שאמרתי אז, הסיפולים, הטילים על עזה, אם הם היו קורים, לא יודע אם להגיד לך, האסון לא היה מתרחש, אבל במדעי האסון היו אחרים לגמרי. זה לא סוד הנושא הזה. ולגבי השמדת החמאס, תשמע, גם כאן, אני שומע כל מיני רטוריקות וכל מיני, אתה יודע, אמירות. בוא, אני חותם על זה שישמידו את החמאס. אגב, מבחינתי חמאס זה חמאס בעוזריהם, זה גם אותו זקן שהלך עם המקל, וגם אותם אלה שמחלקים סוכריות, וגם אותם אלה שתומכי חמאס. כל האזרחים בעזה? לא, לא כל האזרחים בעזה, אבל מי שמחלק סוכריות כשחיילים מתים... בסדר, אתה יודע איזה זקן חלק סוכריות? אני יודע, בוודאי שאנחנו יודעים איזה זקן רץ שם וניסה לבזוז ולהרוג. אנחנו, יש לנו צילומים של כולם, ובואו נגיד, אני הייתי שמח מאוד שזה... אין צילומים של כולם. הלוואי שהיה צילומים של כולם. יהיה צילומים של חלק גדול. בואו נגיד, ינון, בואו נגיד, אלדד, הלוואי שבאמת בסוף נשאר עם הדבר הזה. אני קצת חושש שאנחנו מקרסים. אתה חושב שלא ישמידו את החמאס? אתה מזהה שלא ילכו עד הסוף עם הדבר הזה? אני אתן לך דוגמה. דיברו בהתחלה על מים. אחרי זה אמרו אותו, מזון. אחרי זה כבר מסעיות... הרבה, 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 זה טקטיקה. אני לא מזהה. זה לא אסטרטג, אני מזהה נחישות. אחרי זה זה דלק. לא, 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 לא לשקר לציבור. יש נחישות, ומצד שני יש גם כרסום, וצריך להפסיק עם זה, וללכת עד הסוף, ולהשלים את המיטוט החמאס. עכשיו אני חותם על זה. השר בן גביר, כמי שייצג הרבה נערים יהודה ושומרון, אתה חושב שמאז השבעה לאוקטובר יש שינוי ביחס אליהם, מהחטיבה היהודית בשבק? יש שינוי, אבל אני חייב להגיד שהשינוי הוא בעיקר של המשטרה. זה לא סוד שהמשטרה עשתה איזושהי מהפכה גם בתחום הזה. והיום לדוגמה ימר שי, שהתעסק בנערים הללו, אני לא אומר לך שהם לא מתעסקים בפשיעה לאומנית, הם מתעסקים בפשיעה לאומנית גם של ערבים. ורוב האירועים של ימר שי היום זה לתפוס מידי אבנים ערבים. אז מה אתה אומר, שימר שי בעבר בכוונה חיפש יהודים? זה מה שאתה אומר? זה לא סוד שימר שי בעבר פעל לפי מתווה, שהוא היה מתווה כזה... רק את היהודים. כן, אני כשהייתי עורך דין זוכר שבאו לבית משפט, שאל אותם השופט דרורי, מה זה פשיעה לאומנית? אמרו לו, זה רק ליהודים. היום זה השתנה, מדיניות מחכה... אתה הולך להציע להאריך את הכהונה של קובי שבתאי? אני כרגע לא מתעסק בזה, כי אנחנו... כן, אבל זה כמו הנגיד, אנחנו במלחמה. כותרת, איתמר, מה הייתה? זה כותרת. אנחנו במלחמה, אבל זה לא מפריע לך לבקר את מי שצריך, אז אולי תגיד גם שהוא עושה עבודה טובה. עושה עבודה מצוינת, המדיניות מחלחלת, עושה עבודה טובה מאוד גם בתחום ההסתה, וגם בתחום האכיפה, ואני מפרגן לו, אני במלחמה לא מתעסק במינויים. אוקיי, ערביי ישראל, נראה שנרגע קצת שהטיפול של המשטרה הוריד את מפלס ההזדהות עם חמאס,
וסוף סוף הייתה פה התנהלות נורמלית של מדינה נורמלית שדיכאה כל הזדהות עם טרור. בדיוק לפני דקה קיבלתי איזה סרטון של עוד מעצר של איזה גברת שהסיתה נגד החיילים שלנו ובעד רצח יהודים. כן, ינון. המדיניות הזאת של אפס סובלנות מוכיחה את עצמה. הלא, אגב, לא כל הערבים, יש הרבה ערבים שרוצים לחיות כאן בשקט, בשלווה, אהלן וסהלן. היו כאלה שמחפשים רק להתעמת ומחפשים שומר חומות. והמדיניות הזאת של אפס סובלנות, של נחישות, של מעצרים, של אמירה מאוד מאוד ברורה של המשטרה לא יהיה, מוכיחה את עצמה לגמרי. תראה, אני רוצה להראות לך קטע מזום של פעילי, מה שהם קוראים לעצמם זכויות אדם. הם פעילים גם של זכויות פירי אדם. הייתה שם ביקורת כלפיך באופן אישי, אני רוצה שתראה ותגיב לדברים, בבקשה. If indeed people are held in a dark cell with running music of the national, Israeli national anthem non-stop, this is Abu Ghraib type abuse. And this is torture and this is illegal. And the fact that the minister who is in charge of applying the law brags about breaking it is a serious problem. אני גאה בדברים האלה, זו המדיניות שלי, זה מה שרציתי במשך 9 חודשים. סוף סוף זה מחלחל. אני חושב שצריך עונש מוות למחבלים, שצריך לפתור את בעיות הצפיפות בבית הסוהר ולהרוג את המחבלים, אבל עד שזה קורה, המדיניות הזאת של דברים ברורים... מה התנאים של הנוח'בות האלה? הם כבולים, נמצאים בתאים. מה זה כבולים? בידיים וברגליים? ברגליים. ברגליים? כן. בתא אין בדרך כלל... כל היום הם כבולים? זה מה שאני מדווח, אתה יודע, אני לא כל היום מסתובב שם, אבל מה שאני רואה זה עבודה טובה מאוד של שב"ס. כן, אין בתא שום דבר, שום ציוד, שום מותרות. בזמנו היה להם באגפים, היה אופני, לא תאמינו, אופני כושר, מקררים גדולים, קנטינות גדולות, כאילו זה חנויות נוחות. כל זה יצא לא רק מהנוח'בה, אלא גם מהאגפים של האסירים הנוספים, של המחבלים הנוספים. זה מה שדרשתי משב"ס. יודעים מה? אמרתי עוד דבר. יש לי הרבה שיחות גם עם המפקדי בית הכלא וגם עם הסוהרים. אמרתי להם, למדים אתכם כל הזמן לנתק את הרגש, לנתק, אל תנתקו את הרגש. תסתכלו עליהם, תסתכלו על התמונות של התינוקות, תסתכלו על התמונות של הילדים, ותדעו איך להיזהר מהם מבחינה ביטחונית. אלה חלאות אדם, לא מגיע להם שום דבר ממה שהחוק מאפשר. נכון מאוד. אוקיי. דיברת עם אלמוג כהן והשלמה? כן, ברוך השם, אלמוג בסדר, ואני חושב שעושים לו עוול מאוד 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 גדול, לא רק לו, גם ללימור סון הר מלך, אתם יודעים, איבדה את היקיר לה מכל, והרגישות גם של אלמוג, גם של לימור, גם של כל אנשי עוצמה יהודית, זה רגישות, זה מהלב. אנחנו היום את הדיון עשינו גם מהלב, גם מהרגש, אבל הרבה הרבה שכל שצריך לשנות ולהשתנות, וזה מתחיל במוות למחבלים. אוקיי, השר סמוטרי, סליחה, לא, כן, באוזניה אמרו לי על סמוטרי. אני אשאל אותו מה דעתו על התקציב. איתמר בן גביר, תודה רבה שבאת. תודה, תודה.